נגעת בדבר חשוב, המקום המיני, תראו, אנחנו יודעים שיש מלא ריטריטים, מלא סדנאות בארץ, בעולם, אבל פה יש משהו באמת שהוא ייחודי. המון מהסדנאות ומהתהליכים האלה שקורים, ובטח גם חוויתם חלק מהם, בדרך כלל עוקפים את המיניות, נוגעים ברגשי לפעמים, נוגעים לפעמים ברוחני, או עושים דברים של מנטלי, אבל אין משהו שלוקח את הכל, כולל המיניות, ושם את הכל על השולחן ונוגע בהכל. וזה בעצם הייחודיות שלנו, זה דבר חדש, זה דבר, זה מסע ממש עמוק, שנוגע ממש בכל הפנים שלנו, בכל החלקים שלנו כבני אדם. ואני חושב שזה, מי שיש בו את הסקרנות הזאת, ומי שיש בו את ההתעוררות הזאת, ואת החיות הזאת של גם תשוקה, גם חיפוש רוחני, גם מחובר לעומקים שלו, אז זה המקום שלכם, זה ממש המקום להגיע ולהתחבר איתנו ולצלול איתנו לעומק.